وبمיוחד יוסף שהוא לא יודע מה. אבל במצרים, המצרים הם כלל ישראל. הציקו לכולם אותו דבר. לא הבדילו ימין, שמאל, אשכנזי, ספרדי. זהו, למדנו. גם במחנות השמדה לא חילקו. יש לו כיפה, אין לו כיפה. השם אמר למשה רבינו, מקדם. הוא לא עשה. ביקש מאהרון. דיברנו על זה פעם. המים הסתיר אותך? תיבת גומה? ועכשיו אתה תקלקל את המים? לא נכון. זה לא מוסרי. אבל זה לא את המים, זה בלבי. זה לא מוסרי. צפרדע כנ"ל. אהרון. קינים כנ"ל. למה? לקח מאפר הכבשן, זרק באוויר, קינים. אבל ויתמנהו בחול. יחס טוב לחול. אבל זה לא חול, זה פר הכבשן, זה דומה. צריך להיות מוסרי. לך להילחם במדיין. פנחס, לך. אבל השם אמר לך, ברור שלא הכוונה לי. הרי אני הייתי אורח שם, לא יודע, 60 שנה, הכנסת אורחים. אם כן, התורה ניתנה לאנשים מוסריים וחכמים. אמר לי אחד, אני חילוני. אני לא גונב, אני לא מציק, אני עוזר לכולם. מה אני אצטרך את התורה שלך? אמרתי, אז אתה חסיד אומות העולם. אבל התורה זה מעל חסיד אומות העולם. זה ממלכת כהנים, וגוי קדוש, זה מדרגות, זה שערי תורה, הרבה יותר עליונים. אבל קודם, צריך להיות בן אדם. אמרה לי, ילדה שלי, בת 9, שלמדה בבית ספר תורני מוגבר מכל הכיוונים. המורה שאני המעריכה הכי הרבה, זה המורה לאנגלית החילונית היחידה מכל בית הספר. כנראה לא מצאו מורה ירד שמיים. אמרתי, למה? היא אמרה לי, היא בן אדם. היא בן אדם. אחרי כמה שנים נתתי אישור לכל הצוות, 100, סיפרתי את זה. הורידו את הראש. הבינו. היא בן אדם. להיות בן אדם זה המוסר הטבעי, הבינה הטבעית. אומרים מליצה, לעולם היא אדם. היא רשמה קודם היא בן אדם. נוח, צדיק, ולא רק צדיק, תמים, ולא רק תמים. את האלוהים התהלך נוח. דילגת, אומר הרב הירש, איש. קודם הוא איש, קודם הוא בן אדם. ילד קטן, מחנכים אותו להיות בן אדם. מחנכים אותו להתנהג יפה. אל תשפוך, זה לא יפה. זה לא מנומס. לא מנומס. עיין ספר שלי. שכחתי את השם, מוסר בעולם חילוני. לבנות מוסר, זה מוסר טבעי. מי זה תורה? זה בשביל חילונים. לא קל. פרק ראשון, נימוס. נימוס זה לא הדבר הכי גדול. אבל, בן אדם, צריך להיות מנומס. יש מדרגות הרבה יותר גבוהות, אבל קודם כל, להיות מנומס. במקרה ראיתי את זה בשיחות הרב צבידה, שעשיתי להם הגהה היום בנס, אני כבר לא זוכר איפה.
הוא אומר, נימוס זה לא הדבר הכי גדול בעולם, אבל צריך. הוא לפני הכל. לא יודע למה הוא אמר, ביחס למה הוא אמר. וזה נוגע לשאלה כבדה מאוד. שחלק גדול מעם ישראל עזב את התורה ואת המצוות. השאלה למה? אם לא תדע למה, לא תוכל לקיים. איזה הוא חכם, מורה נבוכים, היודע דבר בסיבותיו בשם אריסטו. מה הסיבה? הסבר חרדי רגיל, מה אתה שובר את הראש? יצר הרע. קושיה. ולפני לא היה יצר הרע? ודתיים אין להם יצר הרע? והאדם הזה, הכופר, הוא לא מוסר נפשו על דברים אחרים טובים? אז אם הוא פקע את יצר הרע, למה הוא כזה אדם נחמד ונעים וטוב ויפה? הנה, אורות התשובה, דלת חטא. התשובה לכבוד השם. בשולחן ערוך, בלכות קריאת שמע, שואל, זה יצא עוד שנה, שנתיים, לא נדון. שואל ומשיב מפני הכבוד. מה זה כבוד? נימוס. יש עניין כזה. זה לא התכלית, לא המצב האידיאלי, לא המדרגה האמיתית, אבל יש מצבים של מינימום. לכל הפחות תחילת יחס. כל זה, לעומת מצבים בהם, לא מתחשבים בכבוד, גסות וחוצפה. אם כן, נימוס זה לא הדבר הכי גדול, אבל זה מינימום. אדם, קודם כל, מוסר טבעי. נחזור לענייננו. הגן הסבר, למה עזבו את התורה, בגלל יצר הרע. ודאי יש כאלה, אבל זה לא הסבר כולל. מאמר הדור, עזבו את התורה, כי לא מבינים. זה הכל. לא מבינים. וקודם הבינו? כן. מה כבר קודם הבינו? קודם לא שברו את הראש כל כך. יש רב עם זקן. אמר זה טוב, זה טוב. אבל לפני כמה מאות שנים, המהפכה המדעית, המהפכה הביקורתית, התחילו לשאול שאלות. וכיוון שזה לא הסתדר להם, סתירות בין התורה והשכל וההיגיון והמדע, לא יודע, לא מבינים, זרקו. זה מאמר הדור. שאלה, מה לא מבינים? מה אתה לא מבין? אתה לא מבין למה ציצית זה לא טוב? אז זה מאמר. עדר היקר, מאמר, ספר, עדר היקר שלו. יש כפירה מדעית, יש כפירה מוסרית. כפירה מדעית, סתירה בין המדע והתורה. סתירות. המדע אומר, התורה אומרת, שנת תשפ"ד, המדע אומר, שישה מיליארד ארבע מאות מיליון. זה הפרש ניכר. התורה אומרת, ויברא השם את האדם. המדע אומרת, לא, מיני אבולוציה. אבות האדם, הומינידי, שני מיליון שנה.
רוקה הארץ על המים. איפה רוקה הארץ על המים? המים הם שוכבים על הארץ. עושים סתירות כאלה? יש לנו קילומטרים. אנחנו אוהבים סתירות. סתירות, במיוחד סתירות ברמב״ם, אבל גם סתירות אוהבים. זה עוזר. זה מחדד, זה מחדש. כל הדברים האלה. זה מלאכה קלה לתרץ. תוך כמה דקות. זה הכפירה המדעית. אבל יש כפירה מוסרית. הדתיים הם לא מוסריים. זהו. אז בשביל מה ניצר תורה? מה לי בזה? כן, אבל תראה, משה רבינו יצא לי, עזוב אותי למשה רבינו. אני לא משה רבינו, אתה לא משה רבינו. שורה תחתונה, אני רואה את הדתיים, איך הם מתנהגים, אין לי חשק להיות דתי. סתירה. ומה התירוץ? אין תירוץ. אין תירוץ לקושיה הזאת. כמובן, זה לא המצאה של הרב קוק. זה בגמרא יומא פ. הכי דמי חילול השם. עכשיו אוהבים להשתמש בלי סוף במילה חילול השם. צעקת, חילול השם. אתה מצביע מפלגה נון, חילול השם. מפלגה פה, חילול השם. כל מי שלא שבע רצון מחברו, זורק לו חילול השם. אבל נהיה רציניים. הכי דמי חילול השם. יש אדם הוא לומד תורה. אבל אין דיבורו בנחת. הוא מלכלך את הפה. הוא מדבר לשון הרע. הוא מעליב. ואין משאו ומתנו באמונה. הוא לא ישר בסכין. הוא לא אמין. מה הבריאות אומרות? אוי לו למי שלמד תורה. אוי לו לאביו שלמד תורה. אוי לו לרבו שלמד תורה. ראו זה שלמד תורה. כמה מעשיו מכוערים ודרכיו עקומים. ונמצא שהם שם הם מתחלם. אבל אם אדם לומד תורה ודיבורו בנחת ומשא ומתנו באמונה, מה הבריאות אומרות? אשרי מי שלמד תורה, אשרי אביו של התורה, אשרי רבו של התורה, רוסה שלמד תורה. כמה מעשיו מתוקנים ודרכיו נעים ונמצא, שם השם מתקדש, שנאמר ישראל אשר בך אתפאר. גם ישראל, לעיני הגויים, שולחן ערוך, חושן משפט, גזל הגוי אסור. לא רק אסור, יותר חמור מגזל יהודי. חילול השם. כי הגויים אומרים, השם בחר לו, לעם סגולה, זרע של גנבים. בצד יש, אנשים אומרים לי, כן, ודאי, אסור לגנוב גויים, אבל לא אלה. אלה, הם נבלות. השולחן ערוך מדבר, הגויים, חמודים וטובים וזה. באר היטב. ראיתי אנשים, לא באר היטב, באר הגולה. ראיתי אנשים, גנבו מגויים, עשו חילול השם, והשם הניש אותם, ירדו מנכסיהם, באריכות. יודעים מתי הוא באר הגולה? חמלניצקי. אוקראיני, חברים שלנו. חמלניצקי. חמלניצקי התנהג כלפי היהודים. שהנאצים לא היו מתביישים. איזה אכזרי, אי אפשר לתאר. לא לוקחים יהודים, זורקים אותם לבור, באמצע הכביש, עוברים עם עגלה על זה. לוקחים אישה בהיריון,
חותכים לה את הבטן עם סכין, מוצאים את העובר, שיפוד, צולים אותו לעיניהם. לוקחים חתול חי, שמים לה בפנים, תופרים. אחד קוזק, זה קוזקים, התנפל על נערה. היא אמרה, לא תצליח לעשות לי כלום. למה? אני מכשפה. את חושבת שאני אמין? בבקשה, תנסה לראות עליו ותראה. כיתה, אש, ירו עליה. וככה היא הצילה את עצמה, שלא יתאמו אותה. איך אתה תפס בחורה, אמר השבתי שלי? למה ככה? נתחתן. כל חיי חלמתי להתחתן עם קוזק. הם כל כך יפים, כל כך חזקים. אבל את יהודיה? לא. אני מתנצרת היום. נלך לכנסייה, אני מתנצרת ומתחתנת איתך. בוא, נלך הביתה, מלווים, לובשת בגדים לבנים, מלווים אותה, רוקדים, עוברים על הגשר, אופס, קפצה למים. ככה הצילה את עצמה, שלא יתאמו אותה. אתה קורא, מה הם עשו? ועד היום הזה הוא גיבור לאומי עם סלים, אבל זה לא הנושא שלנו. מה הם עשו? זה הגויים שבר הגולה מדבר עליהם. לא גויים צדיקים כמו בלפור. חילול השם. ישראל אשר ברא את בעיה. וזה גם נפסק ברמב״ם. הלכות יסודי התורה. פרק ה. כפירה מוסרית. אבל כמובן, לא די בכך. לא די להיות מוסרי במובן האנושי. זה חסיד אומות העולם. הלוואי. הלוואי וכולם יהיו. אנחנו קדושה וטהרה מעל. אבל אתה נבל. קבילו אורייתא, אבל אתה נבל. אתה בונה בניין, תורה, אבל הבסיס חסר. השמיים מסבכים כבודו, שבע פסוקים על פילי הטבע. אחר כך, פיקודי השם, שמונה פסוקים על פילי התורה. שבע, טבע, שמונה, מעל הטבע. ברכות קריאת שמע, ברכה ראשונה, טבע, ברכה שנייה, תורה. גם בשחרית, גם בערבית. ודאי. שהתורה היא מעל הטבע. אבל קודם צריך טבע. 2448 שנה. עכשיו יותר מהר. ילד קטן, ככה טוענים. שהתהליך האבולוציה. אבולוציוני. שמי חיידק, נעשה אדם מיליונים מיליארדים שנים, מיליארדים, חיידקים שלטו פה 2 מיליארד שנה. אותו תהליך קורה אצל כל אדם. בקיצור, התינוק, איזה תא קטן מיקרוסקופ. הוא גדל, יוצא תינוק, יוצא בן אדם. מה שלקח מיליארדים שנה, עכשיו בקיצור, 9 חודשים ועוד קצת. כי צברנו ניסיון. כלומר, חיקוי התהליכים האבולוציוניים, אבל במהירות. זה התיאוריה. לא יודע אם היא נכונה או לא, אבל היא יפה. יפה מאוד. כן. מה לעשות אם יש סתירה בין התורה למוסר הטבעי?
שלוש שיטות. לוקחים את המוסר הטבעי, זורקים לפח. מה אכפת לי מוסר טבעי? לא היה לשמור תורה ומצוות. אז זה לא מוסר טבעי. אז מה? אז מה? פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. עקדת יצחק זה לא מוסרי. לא כי הרב נאור הזה. אז מה אם זה לא מוסרי? התורה אמרה. יאמר, מה אתה מבלבל לי במוח? אנחנו תורה, לא מוסר. שיתאבד, זורק לפח את התורה. כי דרך ארץ קדמה לתורה. רק הוא שכח לומר שתורה באה אחרי דרך ארץ. אמנם זה אותו משפט, אבל צריך כבר התבוננות עמוקה. שכחת שאחרי דרך ארץ באה תורה. לא, דרך ארץ. זה לא מנומס. למה אתה מתנשק עם דודה שלך? היא תיעלב דרך סגן על התורה, כן, תהיה בריא. שיטה שלישית, אין סתירה. זה שיטת הרב. הוא אוהב סתירות כאלה. יש סתירה? התורה מתירה עבדות. בוא הנה, בוא הנה. התורה מתירה עבדות. עבדות זה לא מוסרי. זה לא מוסרי. ועבדות מודרנית זה מוסרי? הוא לא עבד, אבל הוא עבד כמו חמור. ילדים קטנים, מתחת לגיל 14, עובדים 10 שעות, 12 שעות ביום, בתפקידים מאוד מסוכנים, הם חייבים, כי אחרת לא יהיה מה לאכול, להורים יש חובות. אז יש ארגונים בארץ לא לקנות תוצרת כזאת. יפה מאוד, אידיאליסטי. אז מה יהיה? יסגרו את המפעל. אז מה יהיה? הבנות. לזנות מלא בעולם, הם לא עבדים, אבל אין ברירה, צריכים לאכול משהו, זה מוסרי? בזמן הרב קוק היו אנשים, עבדו במכרות, איום ונורא מכרות, נושמים פחם, מקבלים מחלה בריאות שלא ניתנת לתיקון. מתים. לפעמים המנהרה נופלת, קרק, מתים. לפעמים הגז, יש שם גז, גריזו, גרז. נדלק פח פיצוץ, מתים. נו, תעבדו עבודה אחרת. אין עבודה אחרת. אין. זה מותר. תשקול, אומר הרב קוק. מה עדיף? זה או עבדות? כן, אבל בדרום אמריקה ובצפון אמריקה העבדות נורא ביום. אז לא. לא על עבדות כזו דיברה תורה. על איזה עבדות? תקנה הרמב״ם הלכות עבדים. תראה, הלכות עבדים. איך צריך להתייחס אליהם? יש לך עוד סתירות? תביא. נתרץ את כל הסתירות. למה לא, מעיקר הדין, לא מחללים שבת בשביל גוי? ולמה מחללים שבת בשביל יהודי? צריך לימוד מיוחד. לולא הלימוד המיוחד, גם בשביל יהודי לא היו מחללים שבת. החיים, איך אומר זה? קדושת החיים, החיים, החיים. אבל החיים זה לא הדבר הכי גדול בחיים. אם החיים זה הדבר הכי גדול בחיים, אל תתגייסו לצבא. כי יש רבנים אומרים, אסור להתגייס לצבא, ונשמרתם. גם אסור לגור ביהודה ושומרון, נשמרתם. גם בחוב הגיא, ונשמרתם. יש דברים יותר חשובים מהחיים בחיים. יש דברים שהם ייהרג ובל יעבור. שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, עבודה זרה, ייהרג ובל יעבור. תנשק את הצלב ונזרוק אותך לאש, תזרוק אותו לאש, תזרוק אותו לאש. אז אולי גם שבת. זה כזה. שאלה ידועה. ראש השנה חל בשבת. לא תוקעים בשופר. למה? שמא יטלטל. שמא.
יטלטל. לא בטוח שיטלטל. נסתדר שלא יטלטל. וגם עכשיו אין רשות הרבים מן התורה. זה מדרבנן. ועוד קושיות, ועוד קושיות, ועוד קושיות. התשובה במילה אחת. שבת. שבת. אם היית מבין מה זה שבת, אותו דבר לולב, כן? עכשיו, יום ראשון. אם היית מבין מה זה שבת, לא היית שואל שאלות כאלה. ואם היית מבין מה זה שבת, שבת זה יותר חשוב מהחיים של גוי. נסביר לך, נוכיח לך. מה עכשיו אתה תביא כל הרשימה? אבל בגלל איבה מצילים, ידוע. לכן אם יש סתירה, מתרצים את הסתירה. כי זה אותו ריבונו של עולם שנתן את התורה, ונתן את המוסר הטבעי, ונתן את הבינה הטבעית. זה אותו ריבונו של עולם. לא יכול להיות שיש סתירה. סדום וזה. שופט כל הארץ לא יעשה משפט. אבל באמת, היה מגיע. נכון. אם כן, הבנו. נבל. עם נבל ולא חכם. מה שחורבן בית ראשון ובית שני זה לא בגלל שלא קיבלנו תורה אלא בגלל נבל בית שני שנאת חינם לשון הרע עסקו בתורה ובמצוות ובגמילות חסדים אבל שנאת חינם יומה תת עמוד בית קל לזכור תשעה באב איך עסקו בתורה, וכתוב בתורה, לא לדבר, לא לשנאת חינם. לא, ודאי לא שנאת חינם. אבל לא לאלה, אלה, שנאת חינם. הפילוסוף קאנט סיכם כל זה בשתי מילים. המין האנושי מתחלק לשתיים. אנחנו והם. אבל גמילות חסדים, ודאי גמילות חסדים, אבל לא הם. תורה, עבודה, עבודת השם, עבודה, לא הם. אבל גם בית ראשון, מאמר של הרב קוק, מאמר הראייה, נחמת ישראל, שפיכות דמים, זה נבל. גילוי עריות זה נבל. למה לקחת את אשתו? למה הלכת אליו? למה? הרסת משפחה? נבל. וגם עבודה זרה. עובד עבודה זרה הוא נבל. הוא אכזרי, הוא מרושע. אי אפשר לתאר. גם הנוצרים. הרי היום לא, שינסו. שינסו לקחת יהודי ולענות אותו בכלי העינוי שהם המציאו. וגם בהודו, עובדי עבודה זרה, מרושעים. הודו, הכי הרבה אונס קטינות, הודו. שילכו למשטרה. מי שאל את השאלה הטיפשה הזאת? גם המשטרה אונסת את הקטינות. עובדי עבודה זרה. שמיטה, גם זה. די, נו, תן לו לאכול פעם כל שבע שנים. נבל. בן אחד שלי בצבא סיפר לי כשהיה בצבא שהמפקד במקום לומר נבל היה אומר נבל. לא נכון. בתורה כתוב נבל. אולי היה לו שיטה דקדוקית. אנו בונים פה נמל. לא פה נמל. נמל. בסמיכות נמל, לא בסמיכות נמל. טוב, זהו. הבעיה הזאת
אחד, שופט בכיר, חילוני, חיים כהן, ראיינו אותי, הוא היה פעם דתי, ראיינו אותו, ספר, צילמו לי את הפרק הקטן שהוא למד במרכז הרב. איך היה במרכז הרב? נפלא. הרב קוק? נפלא. הרב ציודה? נפלא. שיעורים? נפלא. הכל נפלא, הכל נפלא. אז אם הכל נפלא, למה זרקת את הדת? כי עבדתי במשרד עורך דין שטיפל בציבור הדתי וראיתי דברים. אז נתתי גט כריתות. ודאי הוא לא צודק, אבל אני מבין את התופעה הזו. זה הכפירה המוסרית. נבל. וכמובן, עכשיו אין שנאת חינם. התגברנו. אבל צריך לעמוד על המשמר. כי יבלית, קוצים וברקנים, זה צומח מהר. כל פירור של שנאת חינם צריך לדכא על המקום. ואתמול דיברתי עם מישהו, הוא אומר, אתה לא יודע מה בציבור, איך בציבור שלנו מדברים נגד אלה של, איך קוראים לזה, הפגנות. איזה שנאה, איזה ניבול פה. אמרתי, אני יודע, אני כותב כל שבוע שניים, שלושה מאמרים על אהבת ישראל. אולי נדפיס קונטרס, נביא לפה, שמה לקרוא בראש השנה ובשבת. קונטרס. אחדות. כל יום אני כותב מאמר, וזה לא מספיק. לא מאמר, שיר. גם היום כתבתי שיר. לוקח 5 דקות. מאמר זה מסובך, אבל שיר, הולך מהר. איפה השיר? כותרת, אל תריבו עם צדיקים. אל תריבו עם צדיקים. עם צדיקים לא רבים. עם צדיקים מתחברים. ומי הם הצדיקים? כולנו צדיקים. עמך, כולם צדיקים. כוכבית, פסקה אחרת. כמובן, יש יותר צדיקים, יש פחות צדיקים. אבל כל זה באופן אישי. וגם לא לנו לדון. אל תדון את חברך, אז תגיע מקומו. אבל כיוון שכולנו עם ישראל, אז כולנו צדיקים. כוכבית. לכל אחד יש צד אישי, יש צד לאומי. בצד האישי יש עליות וירידות, אבל הצד הלאומי הוא קבוע, הוא נצחי, הוא לעד, הוא לא לימים. לכן, כולנו צדיקים. אנא, אל תריבו עם צדיקים. כוכבית. אכן, לעולם לא נריב בינינו, כי לא רבים עם צדיקים. נדבר, נברר, נשוחח באהבה וכבוד, נתווכח ואפילו נבקר, אך לא נשכח לרגע שאנו מדברים עם צדיקים. כוכבית. בל ניפול בפח, לראות רק את החוץ, רק את השטחי, רק את החיצוני, רק את המבולבל, אלא נראה את הפנים, ושם כמה נפלא. כי כולנו צדיקים, כוכבית. כולנו מסתכלים על כולנו באהבה וכבוד, בתענוג ובערכה. כמה נעים להיות שייכים לעם. בוא, כולם צדיקים, כוכבית. איננו מתגאים בזה שאמרך כולם צדיקים. אדרבה, אנו רואים בזה חובה. להיות גם בפועל צדיקים. ואז כל העולם יראה את נפלאות עם השם, יתפעל ויתרגש, יאמר בכל נפשו.
אשריכם, עמך כולם צדיקים. הגה. זה לא קשה לכתוב שירים. צריך קצר. כזה. רק אל תדאגו. מבחינה שירית זה לא שווה כלום. לא יקבל שום פרט. אבל זה, זה. קל לקרוא, אנשים, עצלנים, אין להם כוח לקרוא. כן, מי רצה לשאול? שטוענים החילונים כמו בטלנות, של לימוד התורה, זו התורה, אתה בטלן, זה גם בכלל הקצירה המוסרית, שהם טוענים את זה, זה לא באמת. נכון, כי להיות בטלן זה נבל. האחרים יעבדו בשבילך, אחרים יפרנסו אותך. אתה נבל, אבל אני תלמיד ישיבה. תלמיד ישיבה, הוא מקבל מלגה, אברך, מלגה וזה, גרושים וזה. אחר כך, הולך והולך, להשתמש בזה, לגומה, כמו כל סטודנט. אבל ודאי, מי שבטלן, אחרים צריכים לפרנס אותו, הוא נבל. לא כולם לומדים תורה, לא לספר סיפורים. וגם מי שלומד תורה, רק צריך ללכת וללמד. ישיבה, זה לא התנחלות, מתחלפים. ישיבה. אתם רואים פה בישיבה אחד עם זקן לבן? לא, רפאל פלאוט רק. זה מיוחד. אין מישהו עם זקן לבן. אמרו לרב ציודה, יש אברכים? לא היו מלגות במרכז הרב. הוא אמר, זה לא כולל פה, זה ישיבה. אם אדם הוא מתחתן, לא בגלל זה נזרוק אותו, אבל זה לא כולל. אמרו, הם לא מסתדרים. טוב, נו, זמנית ניתן משהו. אמרו, אולי נדרג. ילד אחד, שניים, שלוש, ארבע. לא, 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 לא. עד כאן. לומדים, לומדים, הולכים. לעבוד, לעבוד בתורה, לעבוד בכל דבר. אז לא צריך להיות. יש טענות כאלה. למה אתם לא הולכים לצבא? אתה נבל. מה אחרים יהרגו בשבילך? אתה נבל. זה לא הכל טענות לא נכונות. מי זה סיפר לי? ראש אקה. היה ראש אקה דתי. אלעזר שטרן. הוא אמר לי שהוא דיבר עם ראש ועד הישיבות, שנותנים פטור לתלמידים. אמר אלעזר שטרן, נמאס לי אישורים וזה מזויפים, כן, לא. אני מחליט. מי שרוצה ללכת לצבא, בא. מי שלא רוצה, שלא יבוא. זה דעתי. אמר לו ראש ועד הישיבות, אלעזר, אל תהיה שוטה. אם יהיה חוק כזה, הישיבות יתרוקנו. הבנת מה שהוא אמר? הוא לא הולך לישיבה. זה לא שהוא לא הולך לצבא, לישיבה. הוא הולך לישיבה כי לא עוזרת לצבא. זה בעיה. זה גם נבל. קיצור, צריך להיות בן אדם. סיפרתי, לסיום, נסעתי באוטובוס, שמעתי שיר באנגלית, בוב דילן, יהודי, השם האמיתי שלו, צימרמן. כמה דרכים אדם צריך ללכת עד שאתה קורא לו בן אדם. התשובה מרחפת באוויר. הוא many roads must a man walk down before you call him a man. Oh, many roads must a man walk down before you
cold in the morning. The answer is blowing in the wind. שאר המילים אני לא יודע. זה בעקב הפגנות המחאה באמריקה על האכזריות של האמריקאים בווייטנאם. אומרים, הרי האמריקאים שם, הם לא מתנהגים כמו בני אדם. שהווייטנאמים לא בני אדם זה לא חידוש, אבל האמריקאים מתנהגים לא כמו בני אדם. הוא לא מגיע לרמתי. בוב דילן, כי הוא, כדי לשיר צריך גיטרה. ואני מספיק לעשות כך. מתדמה אליי. טוב, עד כאן.